החמודה הזאת לא הלכה היום לבית ספר, ואמא שלי השאירה אותה לי. היא באה איתי עכשיו לעשות ציפורניים, ואחר כך נלך לאכול משהו? מה את אומרת על הלק? יפה באמת? כן. מה בא לך לאכול, אדלי? אולי מקדונלדס? רוצה? כן. יאללה, בואי. אנחנו מחכות לאוכל. הזמנתי ארוחת מקרויה, ואדלי הזמינה ארוחת ילדים. דאגון. וזה חם רצח. תגיד, קיבלתי מתנה. אוי? קרוקס. וואו. איזה מגניב. תקשיבו, קרוקס ומקדונלדס יצאו בשיתוף פעולה שלם. כל ארוחת ילדים שמזמינים מקבלים כזה מחזיק מפתחות. שים בו מדבקות ויהיה מאוד... זה גם היה שם? את המדבקות על זה, ואז לעצב מה שרוצים כאילו. תראו איזה מגניב. לי בא לי עוד משהו. מה עוד צעצוע? כל ארוחה מקבלים אחד. תאכלי עוד ארוחה? בתיאבון. וגם פתאום. איזה חמוד.